שלום תלמידים יקרים וברוכים הבאים לעוד שיעור מתמטיקה. אני אייל שלמה, מורה למתמטיקה מבאר שבע, והיום אנחנו נתמקד בתלמידי כיתה ט', עתודה מדעית ומצוינות, ואם זה מתאים גם לתלמידי כיתה י' אז גם אחלה, ונתעסק בנושא משוואות אי-רציונליות. בואו נתחיל. אז מה נלמד היום? אנחנו נלמד על מהו מספר אי-רציונלי, מספר שאני לא בטוח שאת השם שלו אתם מכירים, משוואות שהן משוואות אי-רציונליות. נתמקד בשני מוקשים שאנחנו נתקל בהם בפתרון של משוואות כאלה, ונתרגל ונתן קצת טיפים. זה לא נושא כזה מורכב ומסובך, ואני די בטוח שאתם בסוף המצגת הזאת והסרטון הזה תבינו את זה בצורה טובה מאוד. אז הנה מתחילים. מהם מספרים אי-רציונליים? תראו, בעבר הכרנו את המספרים הטבעיים. כשתלמיד נכנס לבית הספר היסודי, אז הוא מכיר את המספרים הטבעיים. מספר טבעי, 1, 2, 3, כל מספר שאפשר לספור בו עצמים. אתם יודעים, כשילדים קטנים נולדים, אז הם יודעים מה זה כדור, שני מכוניות, שלושה ארטיקים. הם לא כל כך יודעים מה זה חצי, והם לא יודעים מה זה מינוס 4, וגם לא מה זה 0. ועם הזמן, עולם המספרים שלהם הולך ומתרחב. אם תסתכלו כאן, אתם רואים בתמונה שיש לכם מספרים טבעיים, הם מסומנים באות N, Natural, מספרים שהם טבעיים, הם מצויים בטבע. ובהמשך אנחנו מכירים את המספרים השלמים. המספרים השלמים מסומנים, אם תסתכלו בציור, באות Z, צל. צל בגרמנית זה מספר. ואז אנחנו גם מכירים את המספרים השלמים, זאת אומרת אנחנו מרחיבים את עולם המספרים שלנו. הכרנו מספרים שהם רק טבעיים, כלומר שלמים וחיוביים, 1, 2, 3, 4, 5. ועכשיו אנחנו מכירים את המספרים השליליים, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, וכן הלאה. וגם את 0. ואז אנחנו גם מכירים, אולי קצת לפני המספרים השלמים, את המספרים הרציונליים. מה זה מספרים רציונליים? ratio זה יחס. מספרים רציונליים זה בעצם מנה או שבר שמורכב משני מספרים שלמים. כלומר, גם במונה וגם במכנה יש מספר שלם. שימו לב, לא טבעי, שלם. מה זה מספרים שלמים, זוכרים? יפה, כל המספרים שהם שלמים, גם חיובים וגם שליליים. כלומר, 2 או מינוס 2, 3 או מינוס 3, 10 או מינוס 10. כלומר, כל המספרים שאנחנו מכירים בציר המספרים שלנו, שהם גם מספרים חיובים וגם מספרים שליליים. אם ניקח עכשיו מבנה של שבר ונשים גם במונה וגם במכנה מספרים שהם מספרים שלמים, נקבל מספרים רציונליים. אז מספר רציונלי זה כל מספר שאפשר להציג אותו כשבר. אתם מכירים מספרים כאלה? חצי, שלוש מיניות, שבע חלקי, 12. כל מספר שאפשר להציג כשבר, אגב גם 4 חלקי 1. אפילו ש4 חלקי 1 אתם יכולים להגיד שהוא מספר שלם, או אפילו מספר טבעי. כלומר 4 חלקי 1 הוא מספר שמתאים לכמה קבוצות מספרים. 4 חלקי 1 הוא מספר רציונלי, כי הוא מראה יחס בין 4 ל-1. 4 חלקי 1 הוא גם מספר שלם, כי זה חלק מהמספרים השלמים שלנו. ו4 חלקי 1 זה גם 4, שהוא מספר טבעי. כלומר, אנחנו נתקל במספרים שנמצאים בכמה קבוצות, לא רק בקבוצה אחת. אבל יש מספרים שהם לא מספרים טבעיים, הם לא מספרים שלמים, והם גם לא מספרים רציונליים. למשל פאי. פאי הוא מספר שאפשר להציג אותו כמספר עשרוני עם אין סוף ספרות אחרי הנקודה העשרונית. 3.14, 1.5, 9.26 וכן הלאה וכן הלאה. יש אין סוף ספרות אחרי הנקודה העשרונית. את פאי למשל אי אפשר להציג כשבר רגיל. אמנם בבית הספר היסודי הציגו את פאי כ-21 חלקי 7. או 22 חלקי 7. כלומר, אם תקחו מחשבון ותקתקו במחשבון 22 חלקי 7, אתם תראו שזה כמעט 3.14, וזה כביכול מאוד מאוד דומה לפאי. אבל זה לא פאי, פאי הוא מספר אי-רציונלי. מספר שאי אפשר להציג בצורת יחס, אי אפשר להציג בצורת שבר. כלומר, כשאנחנו נתקלנו בפאי, או בשור 2 ליתר דיוק, שזה המספר האי-רציונלי הראשון, שמצאו פיתגורס והחבורה שלו, הם שינו את המתמטיקה. הם מצאו מספר שלא היה עוד לפני זה. ואנחנו נתעסק כאן במספרים האלה. שורש 2, פאי, שורש 5, כל מספר שהוא חדש לנו כרגע, שאי אפשר להציג אותו בצורה של שבר.
כמה מספרים כאלה קיימים? אין סוף מספרים כאלה. אוקיי? אז הנה מספר אי-רציונלי. מספר שאי אפשר להציג בצורה של שבר. מה הם מספרים אי-רציונליים בעצם ולמה הם כל כך מיוחדים? אז אמרנו שמספר אי-רציונלי מספר שאי אפשר להציג בצורה של שבר, ואני אומר עכשיו שהמספרים השליליים, כל המספרים השליליים, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3 וכן הלאה, אין להם שורש ריבועי. כלומר, אני לא יכול לקחת מינוס 2 ולהפעיל עליו שורש. לפחות עכשיו אני לא יכול. כשנגיע יותר מאוחר לכיתה י"ב ונלמד מספרים מרוכבים, אנחנו כן נוכל. אבל בעולם המוכר לנו עד היום, שהעולם הזה הוא מורכב מהמספרים הטבעיים, המספרים השלמים, המספרים הרציונליים, והמספרים האי-רציונליים. אז בגבולות המשחק הזה, אנחנו לא יודעים, אגב, הקבוצה הזאת של כל המספרים שעד היום אנחנו מכירים, נקראת קבוצת המספרים הממשיים. לפעמים מסמנו אותה גם באות R, the real numbers. שוב נחזור, זה המספרים הטבעיים, המספרים השלמים, הרציונליים והאי-רציונליים. אז ארבע הקבוצות האלה זה בעצם עולם המספרים הממשיים, מסומנת ב-R. ואז אנחנו באים ואומרים שלמספרים השליליים אין שורש ריבועי, אוקיי? וההסבר הגיאומטרי הוא הפשוט ביותר להסביר את זה. הרי מהו שורש? בואו ניקח את זה בצורה גיאומטרית. אם אני לוקח ריבוע מסוים, שהשטח שלו הוא X יחידות ריבועיות, אז אני יכול להגיד שכל צלע שלו היא שורש X, כי שורש X כפול שורש X שווה ל-X. ואם אני מסתכל על זה בצורה גיאומטרית, אז לא יכול להיות אורך של צלע שהוא שלילי. כלומר, לא יכול להיות שורש X שהוא שווה למספר שלילי. כלומר, אורך צלע ששווה נגיד למינוס שתי יחידות, או אורך צלע ששווה למינוס חצי יחידה. כלומר, אף מספר שלילי אין לו שורש. כי גם אם ניקח את השורש X הזה, נגיד שהוא מינוס חצי, ונכפול את זה בשורש X אחר, בקיצור, זה פשוט לא הגיוני. לא יכול להיות שאורך צלע תהיה שלילית. אז בואו נסכם, בלי להעמיק בזה יותר מדי, שלשורש או לביטוי שנמצא מתחת השורש, אין פתרון שלילי. הוא יכול להיות רק חיובי. כלומר, אם אני אשים כאן נגיד שורש של 9, שורש של 9 שווה 3, לא מינוס 3, אוקיי? כלומר, הערך שנמצא מתחת השורש הוא חייב להיות חיובי, וגם התוצאה שנקבל היא תוצאה חיובית. מה הסיבה? כי אם נכפול את התוצאה החיובית שנקבל בעצמה, נקבל את הביטוי המקורי. כלומר, אם שורש X כפול שורש X שווה X, בהנחה ש-X הזה חיובי, הוא הרי שטח של ריבוע, אז גם השורשים הם שורשים חיוביים. בסדר? ולכן מבחינתנו כרגע, ואני שוב אומר כרגע, כי בהמשך אנחנו נלמד בעתיד שתגיעו לכיתה י"ב, נושא שנקרא מספרים מרוכבים, ושם בעצם שורש יוכל להיות עם מספר שלילי. שורש מינוס 1 הוא יהיה בעצם יצור חדש, שהוא כן קיים והוא כן אפשרי. כיום זה לא קיים. אז מבחינתנו כרגע, לאורך כל המצגת הזאת, הביטוי שמתחת לשורש ריבועי הוא חיובי או 0. שורש של 0 זה 0, שורש של 4 זה 2, שורש של 9 זה 3. בסדר? למה? כי 3 כפול 3 זה 9. והתוצאה של השורש היא תמיד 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 חיובית, או 0. אם אני לוקח את שורש של 0, אז באמת זה 0. אבל זה או 0, במקרה הספציפי של 0, או מספר חיובי כלשהו. כלומר, כל מספר חיובי שיהיה מתחת לשורש, והוא יכול להיות רק מספר חיובי מתחת לשורש, גם התוצאה שלו תהיה מספר חיובי. אוקיי? אז זה ההגדרה שאנחנו מגדירים לעצמנו, לפני שאנחנו בכלל מתחילים לדבר על משוואות כאלה. אז בואו נתחיל ממש לראות איך פותרים משוואות אי-רציונליות. אז משוואות אי-רציונליות הן משוואות שבהן הנעלם מופיע מתחת לשורש. אם אני רואה איזושהי משוואה שיש בה שורש, ומתחת לשורש יש נעלם, X, או Y, או Z, או לא משנה איזה נעלם הגדירו, אבל אם אני רואה נעלם מתחת לשורש, אני בעצם רואה משוואה שהיא משוואה אי-רציונלית. הנה כמה דוגמאות, שורש של X מינוס 2 שווה ל-1, אני רואה כאן X מינוס 2, ו-X מינוס 2 הוא נעלם, ה-X הוא נעלם, הוא מתחת לשורש, ואני מבין שזה משוואה אי-רציונלית, אני גם מבין עם עצמי ש-X הזה לא יכול לעולם להיות יותר קטן מ-2. למשל, X לא יכול להיות שווה ל-1. למה? כי 1 פחות 2 הוא מספר שלילי. וכבר אמרנו שמתחת השורש כרגע לא יכול להיות מספר שלילי. ולכן בוודאות
אם X במקרה הזה, אני אפתור את התרגיל בדרך שאני עוד רגע אלמד, נפתור את התרגיל ואני אקבל ש-X שווה 1, אנחנו יודעים שהתשובה הזאת היא פשוט לא אפשרית, ואז היא תשובה שנפסדת והיא לא מתאימה לנו. אז יש משוואות שיהיה מאוד קל לראות מה ה-X עם המתאימים, ויש משוואות שלא, ואנחנו נראה איך אנחנו מתמודדים עם המצב הזה, אבל חשוב להדגיש, הנה, שאפשר לראות פשוט כאן מול העיניים, שאני כבר יודע ש-X שווה 1 או 0 או מינוס 1, או כל מספר שקטן מ-2 פשוט לא יתאים לנו. אז הנה סתם ניצלתי את הדוגמה הזאת כדי להדגיש את הדבר הזה. הנה עוד משוואה רציונלית, יש לי בעצם שני שורשים, גם באגף השמאלי וגם באגף הימני, ויש לי כאן עוד דוגמה שלישית, 3 כפול השורש, שזה שורש של x מינוס 2 שווה ל-21. אני אדגיש אולי עוד משהו בשלב הזה, הרבה מאוד פעמים אפשר לפתור משוואות באמצעות זיהוי מבנה של המשוואה, כלומר להתבונן במשוואה ולנסות לראות מהו הפתרון באמצעות העיניים, כלומר להיעזר בכל הידע המתמטי שיש לנו, כדי פשוט לפתור את המשוואה הזאת בצורה מאוד פשוטה, באמצעות התבוננות. בואו נסתכל על המשוואה הראשונה, שורש של x מינוס 2 שווה ל-1. אני בעצם יודע ששורש של מספר כלשהו יהיה שווה ל-1, רק אם הביטוי עצמו יהיה שווה ל-1. מתי הביטוי מתחת לשורש יהיה שווה ל-1? נכון, כאשר x יהיה שווה 3. אז בעצם אני יכול להגיד שכש-x שווה 3, 3 פחות 2 זה 1, שורש של 1 זה 1. ולכן אפשר להגיד שהפתרון של המשוואה הזאת זה x שווה 3. פתרתי משוואה אירציונלית, שאני לא באמת יודע איך עושים את זה, אבל עשיתי את זה באמצעות ידע מתמטי קודם. באמצעות הידע שלי לגבי שורשים. אני יודע ששורש של 1 שווה ל-1, ואני רוצה שהביטוי מתחת לשורש יהיה שווה ל-1. וזה קורה כש-x שווה 3. אני מעודד אתכם וקורא לכם לעשות את זה כמה שיותר. כמה שיותר לפתור בדרך של להסתכל על התרגיל, לעשות זום אאוט, ולנסות להסתכל עליו עוד לפני שמתחילים לפתור אותו. ולפעמים לראות שאולי אפשר לפתור את התרגיל הזה בדרך שהיא דרך הרבה יותר פשוטה וטבעית, ולא על ידי הכפלה וכל מיני פעולות אלגבריות. לפעמים זה בסדר גמור פשוט להסתכל על המשוואה, להבין את הפתרון, לפתור ולהסביר בעברית איך פתרנו. אני יכול להגיד למי שקורא את התרגיל הזה, שראיתי שהביטוי מתחת לשורש חייב להיות שווה ל-1, ואז x חייב להיות שווה 3. וזה בסדר גמור, וזה גם יהיה מאוד מוערך, שמי שיקרא את זה יגיד, וואו, אנחנו באמת יודעים מתמטיקה. אז תעשו את זה. השיטה הזאת נקראת זיהוי מבנה, והיא מאוד מאוד מקובלת בשימוש, אז תעשו בשימוש וזה בסדר גמור. עוד דוגמה שאני יכול להראות לכם בצורה של זיהוי מבנה, המשוואה השלישית, אני יודע שיש לי כאן 3 כפול שורש מסוים ששווה ל-21. עכשיו בעצם 3 כפול מה יהיה שווה ל-21? 3 כפול 7. כלומר אני צריך שהשורש הזה יהיה שווה 7. מתי שורש שווה ל-7? כשהביטוי מתחת לשורש שווה ל-49, נכון? שורש של 49 הוא 7, כי 7 כפול 7 הם 49. זאת אומרת שאני צריך שהביטוי מתחת לשורש יהיה שווה ל-49. המצב הזה יקרה כש-x יהיה שווה ל-49. 51. הנה פתרתי עוד משוואה באמצעות העיניים. הסתכלתי שכשהביטוי ב-x שווה 51, 51 פחות 2 הם 49. שורש של 49 הוא 7, 3 כפול 7 שווה 21. אפשר להסביר את זה למי שקורא את התרגיל הזה בעברית, וזה לגמרי לגמרי לגיטימי. אבל לא על זה רציתי לדבר איתכם היום. זה היה סתם טיפ קטן שנתתי לאורך הדרך. מה שאני אעשה כרגע, אני אלמד אתכם איך פותרים משוואה אירציונלית, גם אם אני לא יודע לזהות התשובה, באמצעות זיהוי מבנה. בואו נעשה את זה עכשיו. אז איך פותרים משוואות אירציונליות? הפתרון הוא מאוד פשוט. מעלים את המשוואה בחזקה מתאימה. אם יש לי שורש שהוא נקרא שורש ריבועי, שורש ריבועי הוא שורש שאין מעליו אף סימן. בעצם השורש הזה, אתם לפעמים תראו אותו עם המספר 2, שמופיע כאן למעלה. ולכן הוא נקרא שורש ריבועי, כי הוא מסדר 2, יש כאן המספר 2, אבל באותה מידה יכול להיות המספר 3 או 4 או 5, ואז היה שורש מסדר שלישי או שורש מסדר רביעי, אני לא יודע אם יצא לכם להתעכל בשורשים כאלה עד היום, אבל זה יכול להיות. בתוכנית הלימודים, וכרגע אתם כאן ברוב המקרים תתעכלו בשורש, שהוא שורש ריבועי, שבעצם זה שורש רגיל שאין אף סימן מעליו, או לפעמים יהיה את הסימן כאן 2. אז אם אני רוצה בעצם להיפטר מהשורש, אני צריך לעשות את הפעולה המנוגדת, כלומר לעלות בחזקת 2. שורש ריבועי והעלאה בחזקת 2 הן פעולות מנוגדות,
ולכן אם אני רוצה לבטל את השורש, אני מעלה בחזקת 2. אז בואו נעלה בחזקת 2. מה שהעלה בחזקה עושה, היא בעצם עובדת על שני האגפים בו זמנית. היא עובדת על אגף שלם, לא על כל ביטוי באגף. על אגף שלם. אם אני מעלה את האגף השמאלי בחזקת 2, אני בעצם מבטל את השורש. ואז אני אקבל x מינוס 2. הנה x מינוס 2. מה יקרה ל-1 כשאני אעלה בריבוע? אני אקבל 1. x מינוס 2 שווה ל-1. אני מעביר אגף את ה-2, אני אקבל ש-x שווה 3. וזהו, פתרתי משוואה אירציונלית. האם זה הכל? אז לא ממש. זה הרעיון המרכזי. הרעיון המרכזי אומר, משוואה שיש בשורש, אם נעלם מתחת השורש, אני פשוט רוצה לעלות בחזקת 2. ואז אני מבטל את השורש. אבל לא תמיד העלאה תהיה כל כך פשוטה. כי לפעמים יהיו לי קשיים בדרך לפני שאני אעלה בריבוע, וגם אחרי שאני אעלה בריבוע אני לפעמים מקבל תשובות שהן לא כל כך מתאימות למשוואה המקורית. אני קורא לשתי הבעיות האלה, אני קורא להם שני מוקשים. ומה שאני אעשה עכשיו, אני אסתכל על המוקשים האלה ואנחנו נדבר עליהם. אז הנה המוקש הראשון. העלאה בחזקה היא פעולה מעט בעייתית. בניגוד לפעולות חשבון אחרות, העלאה בריבוע מתייחסת לאגף כולו, ולא לכל איבר בנפרד. כלומר, כשאני מעלה בחזקת 2, אני לא מעלה כל איבר במשוואה. אני מעלה אגף מול אגף. ולכן, מכיוון שאני עושה את זה, כדאי מאוד לבודד את השורש. למה כדאי לבודד את השורש? הנה תראו דוגמה שהיא דוגמה לא נכונה, אוקיי? מה שיש כאן מול העיניים שלכם, זה דוגמה שהיא מראה לכם למה לא כדאי לעלות בריבוע לפני שאני מבודד את השורש. אז הנה משוואה. משוואה אירציונלית, 3 ועוד שורש של x מינוס 2 שווה ל-1. אני מסתכל על המשוואה הזאת. קודם כל, לפני שבכלל מתחילים, אוקיי? אמרנו זיהוי מבנה, נכון? אז אתם רואים שיש כאן מספר 3. 3 ועוד שורש כלשהו שווה 1. רגע, אבל זה לא הגיוני, כי אייל אמר לכם ש3 ועוד שורש, הרי שורש חייב להיות מספר חיובי או 0. כלומר, התוצאה של השורש הזה, לא משנה מה x יהיה שווה, תמיד יהיה מספר חיובי או 0. אז איזה מספר חיובי יש לנו, שאני אחבר אותו עם 3, ואני אקבל מספר יותר קטן? האם זה יכול להיות? לא, זה לא יכול להיות. אני, כשהייתי רואה תרגיל כזה, הייתי אומר מיד, בלי לעשות שום פעולה אחרת, למשוואה הזו אין פתרון. למה? כי פשוט ראיתי את זה בעיניים. ראיתי ש3 ועוד מספר שהוא מספר חיובי או 0, לא יכול להיות שווה 1, ולכן אין אף x בעולם שהוא מוכר לנו כרגע בעולם המספרים הממשיים. זוכרים את ה-R הזה? R זה עולם המספרים הממשיים, הוא מורכב מהמספרים הטבעיים, השלמים, הרציונליים והאי-רציונליים. אין אף מספר שמוכר לנו כרגע, שאם אני אציב אותו במקום ה-x, אני אקבל שוויון, ולכן אין פתרון. אבל נגיד שלא ראינו את זה. מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? להיפטר מהשורש. אייל אמר לכם שנפטרים מהשורש על ידי העלאה בריבוע. אז בואו נעלה בריבוע. אם אני מעלה בריבוע, אני מעלה את כל האגף בריבוע. כלומר, אני מעלה את 3 ועוד השורש. שניהם ביחד בריבוע. ואני מקבל בעצם נוסחת כפל מקוצר. אני אקבל 3 ועוד שורש של x מינוס 2 בריבוע, שווה ל-1 בריבוע. כשאני לוקח את הביטוי הזה שהוא בתוך סוגריים, ואני מעלה אותו בריבוע, אני מקבל נוסחת כפל מקוצר. כי בעצם זה a ועוד b בחזקת 2. a ועוד b בחזקת 2, נוסחת כפל מקוצר, הכרנו את זה בתחילת כיתה ט', אז הפיתוח של המשוואה הזאת, של הנוסחה הזאת, זה a בריבוע, הנה הוא, 9, ועוד 2ab, הנה הוא, 2 כפול 3, כפול השורש. שוב, 2ab, 2 כפול a, הנה הוא, כפול b, הנה הוא. ועוד b בריבוע, שורש של x מינוס 2, שעלתי בחזקת 2, השורש נעלם, שווה ל-1. כלומר, הנה הפיתוח של מה שקיבלתי כשעליתי את המשוואה הזאת בחזקת 2. אבל רגע, תזכירו לי למה עליתי בחזקת 2? כדי להיפטר מהשורש, נכון? אבל לא נפטרתי מהשורש, נשארתי עם אותו שורש בדיוק. אז אם העליתי בריבוע כדי להיפטר מהשורש, ונשארתי עם השורש, אז מה בעצם עשיתי פה? זה לא טעות. אני רוצה שתזכרו שהדבר הזה הוא לא טעות. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. זה לא טעות.
אין כאן שום טעות מתמטית. זה פשוט לא יעיל, אוקיי? אז מה שאני רוצה שתזכרו מהחלק הזה של השיעור שלנו, שמשוואה היא רציונלית, לפני שפותרים אותה ומעלים בריבוע, הדבר הראשון שצריך לשאוף אליו זה לבודד את השורש. שהשורש יישאר לבד באגף. אוקיי? אז הנה המסקנה של המוקש הראשון, לפני שמעלים בחזקה, צריך לבודד את השורש. בסדר? אנחנו נעצור בשלב הזה, אני אתן לכם כמה דקות הפסקה, לעכל את הדברים, להבין מה היה פה, ואנחנו נחזור עוד כמה דקות להמשך השיעור, להסבר על המוקש השני, וגם לתרגול והוצא דוגמאות. אז תחזרו לנו עוד כמה דקות, להתראות.
שלום תלמידים יקרים, חזרנו, אני אייל, ואנחנו בשיעור על משוואות אירציונליות. בחלק הקודם של השיעור דיברנו על מהו מספר אירציונלי, דיברנו על משוואות אירציונליות, דיברנו על הטכניקה שבה אנחנו בעצם פותרים משוואה אירציונלית שהיא עלה בריבוע, ודיברנו על המוקש הראשון. אנחנו נחזור על המוקש הראשון. המוקש הראשון בפתרונות של משוואה אירציונלית, זה דבר ראשון שאם אני מעלה בריבוע לפני שבודדתי את השורש, אני מקבל מצב שהשורש לא נעלם, מכיוון שהעלאה בריבוע עובדת על אגף שלם. כלומר, כשאני מעלה בריבוע משוואה כזאת, אז האגף כולו עולה בריבוע. וכשאני מעלה שני איברים בריבוע, זה לא שאני מקבל 9 ואז x מינוס 2. כלומר, אני לא מעלה אותם בנפרד, אני מעלה את שניהם ביחד. ולכן אני אקבל נוסחת כפל מקוצר. a ועוד b בחזקת 2, שזה a בריבוע, ועוד שני AB ועוד B בריבוע. וזה מצב שאני מאוד לא אוהב ולא רוצה, כי עדיין נשארתי פה עם השורש. ולכן אמרנו במסקנה בשיעור הקודם, שלפני שמעלים בחזקה, צריך לבודד את השורש. המוקש השני הוא מוקש אחר. העלאה בחזקה יוצרת לעתים פתרונות זרים. מהו פתרון זר? אני מקבל משוואה, מעביר אגפים, מבודד את השורש, מעלה בחזקה, הכל אחלה. מקבל בסוף פתרון. איזשהו פתרון, לי כשווה 6. ומבחינתי הכל אחלה, זאת אומרת, קיבלתי פתרון, מגיש את זה כתשובה למורה, ואני מבחינתי סיימתי. זהו שלא. העלאה בחזקת 2, לעתים יוצרת פתרונות שהם לא שייכים למשוואה המקורית. הם נקראים פתרונות זרים, אוקיי? שורשים זרים של המשוואה. ולכן, מה שנעשה, אנחנו תמיד נציב את התשובה במשוואה המקורית ונבדוק אם היא נכונה. אז בואו נראה דוגמה. יש לי כאן משוואה, שורש, מינוס שורש של x מינוס 2 שווה 2. עוד לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם את זיהוי המבנה. זיהוי המבנה שדיברנו עליו ממש בתחילת השיעור, מדבר על כך שאני יכול מהתבוננות, רק מהתבוננות, תעשו לעצמכם הרגל. אתם מקבלים תרגיל, אתם מתחילים לפתור אותו, קחו לעצמכם כמה שניות להבין מה זה התרגיל הזה, מה אתם רואים מול העיניים, ואיך אפשר להתמודד עם הדבר הזה. אז אני רואה כאן שורש שהוא בעצם במינוס, יש לפניו מינוס, מינוס שורש שהוא שווה לשתיים. עכשיו, אמרנו שהשורש הזה יכול להיות מספר חיובי או אפס, ולכן יש לי כאן מספר שהוא מינוס, יש לי כאן ביטוי שהוא מינוס, עם איזשהו מספר שהוא חיובי או אפס, ולכן האגף השמאלי שלי חייב להיות בהכרח או שלילי או אפס, אבל האגף הימני שלי הוא חיובי, ולכן אני שוב רואה, בלי לעשות שום פעולה, שהמשוואה הזאת פשוט אין פתרון. אני פשוט רואה את זה. אז הנה פעם שלישית שאני מראה לכם בשיעור, שרק מהתבוננות במשוואה, אני יכול להסיק הרבה מאוד מסקנות, ובעצם להפוך את כל שאר הפתרון למיותר לגמרי. אני רואה מה הפתרון, אני מסביר את זה בעברית, ופה נגמר הסיפור. אבל נניח שלא ראיתי את זה, ונניח שאני רוצה לפתור את זה בצורה הרגילה. אז בואו נפתור את זה בצורה הרגילה. אני מעלה בריבוע את שני האגפים, כי השור שלי הוא מבודד, הוא נמצא לבד באגף שלו. אני מעלה בריבוע, אז בעצם כשאני מעלה בריבוע, השורש מתבטל ואני מקבל x פחות 2. והאגף הימני, השתיים, נהיה 4. אז קיבלתי כאן x מינוס 2 שווה ל-4. מה אני אעשה בשלב הזה? אני אעביר אגף, אני אקבל ש-x שווה 6. אם לא הייתי מדבר איתכם על הנושא הזה, או מראה לכם את המוקש הזה, אז כנראה שכאן היה מסתיים התרגיל. הייתם מגישים את התשובה הזאת במבחן, אומרים ש-x שווה 6, וכל הכבוד. אבל זהו שלא. כי אם ניקח את x שווה 6 ואנחנו נציב אותו במשוואה המקורית, אנחנו פשוט נראה שאין פתרון למשוואה. תסתכלו. מינוס שורש של 6 מינוס 2, מינוס שורש של 6 מינוס 2, שווה כביכול ל-2. 6 מינוס 2 זה 4. שורש של 4 זה 2. מינוס 2 שווה ל-4. הצבתי את הפתרון במשוואה המקורית, וראיתי שהפתרון הוא לא פותר את המשוואה המקורית. אני לא מקבל שוויון. ולכן, הפתרון הזה הוא לא פתרון של המשוואה. כי פתרון של משוואה זה בעצם כל ערכי ה-x שהצוותם במשוואה המקורית יוצרת שוויון. ובמקרה הזה אין לנו שוויון. מסקנה,
כאשר אנחנו מקבלים תשובה או מקבלים פתרון של משוואה אי-רציונלית, אנחנו חייבים להציב את ה-X הזה במשוואה המקורית, או את ה-X'ים שנקבל במשוואה המקורית, ולראות אם אנחנו מקבלים שוויון. בלעדי זה, התרגיל בעצם לא יסתיים. והרבה מאוד תלמידים שנעצרים בשלב שהם מקבלים את התשובה, את ה-X, הם שמחים וטובי לב שהם קיבלו את ה-X ובזה הם עוצרים, זה בעצם לא מספיק. וחייבים להציב את זה במשוואה המקורית כדי לראות אם הפתרון הוא פתרון טוב ונכון ואמיתי, ולא פתרון זר שלא קשור למשוואה המקורית, שנוצר רק בגלל שלנו בריבוע. אז זה היה המוקש השני, אז דיברנו על מספר אירציונליות עכשיו, דיברנו על משוואות אירציונליות, דיברנו על זה שאם אני רוצה לפתור משוואות אירציונליות, אני מעלה בחזקת 2 בריבוע, בהנחה שהשורש הוא שורש ריבועי, ודיברנו על שני מוקשים. המוקש הראשון, שאני חייב לבודד את השורש, כדי להימנע מנוסחת כפל מקוצר, והמוקש השני, שאני מקבל לפעמים פתרונות זרים, שאני חייב להציב במשוואה המקורית. אז בואו נסכם. איך פותרים משוואה אי-רציונלית? השלב הראשון, מבודדים את השורש ומעלים בחזקה מתאימה. תסתכלו, 3 מינוס שורש של x מינוס 2 שווה ל-1. שנייה לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה להזכיר לכם את זיהוי המבנה של אייל. זיהוי המבנה של אייל, אני רואה שהמספר כאן הוא 3, פחות איזשהו מספר, אין לי מושג מה זה המספר הזה, שווה ל-1. 3 פחות מה? שווה ל-1. 3 פחות 2. זו הייתה שאלה של כיתה א' או ב'. אני יודע שהשורש הזה חייב להיות שווה 2. שורש של איזה מספר בעולם שווה ל-2? שורש של 4. אם המספר כאן היה 4 בפנים, הייתי יודע ששורש של 4 הם 2, ואז הייתי מקבל תשובה נכונה. הייתי מקבל שוויון בין שני האגפים. כדי שכאן יהיה שווה 4, הערך כאן של הביטוי יהיה שווה 4, x חייב להיות שווה 6. ואני כבר יודע מהשלב הזה ש-x שווה 6, ואת כל מה שאמרתי עכשיו, אני פשוט יכול להסביר בעברית למי שקורא את זה, והוא יבין מה עשיתי, הוא מאוד יעריך את זה, וזה גם רמה מאוד גבוהה של הבנה. אפשר לפתור את זה גם בדרך הזאת שאני אציג עכשיו, אבל תמיד תזכרו שלהתבונן במשוואה, ולראות את הפתרון בעיניים, זה יכולת שיש לה כוח מאוד גדול. תשתמשו בזה, זה טוב, זה חשוב, וזה גם מאוד יעזור לכם בעתיד, כשאתם תפתרו מתמטיקה ברמה גבוהה יותר. ואחרי שאמרתי את כל זה, בואו נפתור את זה בדרך הרגילה במרכאות. אז הנה הדרך הרגילה, אני מבודד את השורש, בודדתי את השורש, אני לוקח את המינוס עם השורש, מעביר אותו אגף, הנה העברתי אותו, ואת ה-1 העברתי אגף לצד שני, 3 פחות 1 זה 2. אז קיבלתי 2, שווה לשורש. ועכשיו השורש מבודד, בעצם דילגתי מעל המוקש הראשון, אני מעלה בחזקת 2. זוכרים? כשמעלים בחזקת 2, מעלים את כל האגף. לא כל איבר באגף, אלא אגף מול אגף. אז האגף הזה יש בו איבר 1. כשהעליתי בריבוע, 2 בחזקת 2 זה 4. כשהעליתי את השורש בחזקת 2, קיבלתי שהשורש פשוט נעלם. קיבלתי x מינוס 2. x מינוס 2 שווה ל-4, העברתי את המינוס 2 אגף, קיבלתי ש-x שווה 6. איזה כיף לי, נגמר התרגיל. זהו שלא. אם אני אקח את x שווה 6 ואני אציב אותו במשוואה המקורית, זוכרים? זה המוקש השני. אני אבדוק אם יש כאן שוויון, אני כבר יודע שאין כאן שוויון, או שיש כאן שוויון, בואו נבדוק. הרי פתרנו את זה מקודם באמצעות זיהוי מבנה וראינו ש-x שווה 6, אז אני מניח שבמקרה הזה x שווה 6 כן יעבוד. 3 פחות שורש של 6 מינוס 2, אתם רואים, הצבתי במקום ה-x 6, אז זה 3 פחות שורש של 4, ו-3 פחות שורש של 4 זה בעצם 3 פחות 2, וזה שווה ל-1, וזה נכון, 3 פחות 2 שווה ל-1. כלומר, כשהצבתי את הפתרון שלי, x שווה 6, במשוואה המקורית, קיבלתי פסוק אמת, או קיבלתי שההצבה יוצרת שוויון, ולכן המשוואה הזאת, הפתרון שלה הוא x שווה 6. אז בואו נחזור על השלבים. שלב ראשון, אנחנו מבינים שמדובר במשוואה אי-רציונלית, כי הנעלם מופיע מתחת השורש. השלב השני, אנחנו מבודדים את השורש ומעלים בחזקה מתאימה. והשלב השלישי, שאסור לשכוח אותו, כי לפעמים מאוד מתלהבים שמגיעים לתשובה, איזה יופי, קיבלתי X, והכל נחמד, ושוכחים להציב. ולפעמים ה-X שקיבלנו, או הפתרון שקיבלנו, הוא פתרון שקרי, והוא לא פותר את המשוואה המקורית, כמו שהראינו מקודם.
אז אנחנו מציבים במשוואה המקורית ורואים האם באמת מתקיים שוויון. זהו, בעצם פה הסתיים הנושא. דיברנו על, על מספר אירציונלי, על משוואה אירציונלית, דיברנו על העלאה בריבוע, על שני מוקשים שיש לנו שהם בעייתיים ויכולים קצת לפגוע בתרגיל, ומה שנשאר לנו עכשיו זה קצת טיפים ותרגול. אז בואו נתרגל קצת. התרגל הראשון, יש לי כאן משוואה, 2 שורש של 4 מינוס x שווה מינוס 6. אני כבר אומר מעכשיו, שימו לב שאם יש לכם 2 כפול שורש, או מספר בעצם כפול שורש, הוא חלק מהשורש. כלומר, אני יכול להתייחס לביטוי הזה כאיבר אחד. ולכן אין לי מה לבודד פה את השורש, הוא כבר מבודד. גם כשה2 צמוד אליו, כי הוא בכפל. כלומר, אם מספר כופל שורש, הוא חלק בעצם מהשורש, ואין כאן עניין של לבודד אותו בעצם. אני מעלה בריבוע. מה יקרה ל2? 2 עולה בריבוע, הוא נהיה 4. והשורש של 4 מינוס x עולה בריבוע, ונהיה 4 מינוס x. אז קיבלתי כאן 4 כפול 4 מינוס x שווה מינוס 6 בחזקת 2, זה 36. אני עוצר פה שנייה, ואני שוב רוצה להדגיש לכם את העניין של זיהוי מבנה. תסתכלו. 2 הוא מספר חיובי. שורש של 4 מינוס x הוא מספר חיובי או 0, כי אמרנו שהשורש, גם הביטוי מתחת לשורש, חייב להיות חיובי, כרגע, בעולם המספרים שמוכר לנו, וגם התוצאה של השורש חייבת להיות חיובית. ולכן המכפלה של שני מספרים חיוביים לא יכולה להיות שלילית. אז שוב אני רואה כבר מההתחלה, בכוונה בחרתי את הדוגמאות האלה, כדי להמחיש לכם כמה חזקה היכולת הזאת של זיהוי מבנה, כמה חזק להסתכל על תרגיל ולהבין מה הפתרון שלו, או להבין לאיפה התרגיל הזה הולך כבר מההתחלה. הרבה יותר חזק מלהעביר אגפים ולכפול ולחלק, שאת זה כולם יודעים לעשות. אבל להסתכל על התרגיל כבר מההתחלה ולהבין מה הולך בתרגיל הזה, זה יכולת שצריכים לפתח, ואני מעודד אתכם לעשות את זה. זה מאוד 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 חשוב. וככל שתתקדמו בשלבי המתמטיקה, אתם גם תבינו כמה היא בעלת כוח וכמה היא מסייעת לכם. אז הנה שוב הסתכלתי על משוואה, זה בעצם הפעם החמישית שאני כבר עושה את זה בשיעור. אני מסתכל על משוואה ואני יודע שאין לה פתרון כבר מההתחלה. בואו נמשיך. אז קיבלתי את השורה הזאת. 4 כפול 4 מינוס x שווה 36. אני פותח סוגריים, 4 כפול 4 זה 16. 4 כפול מינוס x זה מינוס 4x שווה 36. אני מעביר את ה-16 אגף, אני אקבל שמינוס 4x שווה ל-20, ו-x שווה למינוס 5. כשאני מציב את x שווה מינוס 5, ואני מאוד מקווה שאף אחד לא חושב שפה אפשר לעצור, כי לא, אי אפשר לעצור. והסיבה שאי אפשר לעצור זה כי העליתי בחזקת 2. והעלאה בחזקה היא לפעמים יוצרת פתרונות שהן פתרונות לא מתאימים, לא קשורים למשוואה המקורית. אז בואו נציב את מינוס 5, יש לי כאן 2 כפול שורש של 4 מינוס מינוס 5, כלומר 4 פלוס 5. אז 2 כפול שורש של 9, שורש של 9 זה 3, 2 כפול 3 זה 6, 6 שווה מינוס 6, זה לא נכון. ומכיוון שההצבה לא גוררת שוויון במשוואה המקורית, אני יכול להגיד שה-X הזה הוא X שנפסל, הוא לא מתאים לי, כי הוא לא גורר שוויון. והמשמעות של לפתור משוואה, זה למצוא את כל ערכי x, שאם אני אציב אותם במשוואה, אני אקבל שוויון, וה-x הזה מינוס 5 לא יוצר שוויון. ולכן אין פתרון למשוואה הזאת, כי הפתרון היחיד שמצאנו הוא פשוט פתרון זר ולא מתאים. ואת זה כבר ראינו אם היינו משתמשים בזיהוי מבנה כבר מהשורה הראשונה. אבל גם מי שלא רואה את זה יכול לפתור את זה בדרך רגילה כביכול, ולראות שלמשוואה הזאת אין פתרון. אז הנה תרגיל אחד מזווית שהיא קצת שונה, ועל זה דיברנו לפני דקה בדיוק. זה הכוח של זיהוי מבנה. אני מסתכל על 2 שהוא ביטוי חיובי, אני מסתכל על שורש של 4 מינוס x שהוא ביטוי חיובי או 0, הוא לא יכול להיות שלילי. כלומר להציב כאן 5 למשל, זה לא לגיטימי, כי 4 פחות 5 זה מינוס 1, ואנחנו לא מכירים מספר שהוא השורש של מינוס 1. אנחנו לא מכירים, אני אומר, ואני לא אומר שהוא לא קיים, הוא קיים. אנחנו כרגע פשוט לא מכירים אותו. ולכן אני יודע שיש לכם ביטוי חיובי, כפול ביטוי חיובי או 0, שהתוצאה תהיה או 0 או מספר חיובי, כי לא ייתכן שמכפלת שני גורמים אי שליליים, אי שליליים זה שני גורמים שהם לא שליליים,
לא יכול להיות שהמכפלה שלהם תהיה מספר שלילי. ולכן אני יודע שחיובי כפול חיובי או אפס, זה חיובי או אפס. והנה, אין פתרון למשוואה הזאת, כי כאן קיבלתי בעצם מינוס 6. אז זהו מבנה שדיברתי עליו, הנה מופיע כאן בשקופית נפרדת. בואו ניקח את תרגיל 2. תרגיל 2, שורש של 2x ועוד 1 ועוד 3 שווה 0. בואו נפתור את זה בשתי דרכים. בדרך הראשונה, זיהוי מבנה. יש לי כאן שורש שהוא חייב להיות מספר חיובי או 0. כלומר, גם הביטוי מתחת לשורש חייב להיות חיובי או 0, וגם הפתרון של השורש הזה חייב להיות מספר חיובי או 0. כשאני מוסיף לו 3, אני מקבל 0. האם קיים מספר חיובי או 0? כשאני אוסיף לו 3 ואני עדיין אקבל 0? לא, לא קיים מספר כזה. כל מספר חיובי שאני אחבר לו מספר חיובי אחר, או 0 שאני אחבר לו מספר חיובי אחר, אני לעולם לא אקבל 0. ולכן אני כבר רואה מרגע זה, בלי לפתור את זה בדרך הרגילה, שאני תכף אציג מצד שמאל, אני כבר רואה שאין למשוואה הזאת פתרון. וזה בעצם הפתרון הפעם השישית או השביעית כבר שאני עושה בשיעור, ואני אומר לכם כמה כוח יש להסתכל על תרגיל, ולראות שיש לו או אין לו פתרון, כבר מהתבוננות בעיניים. יש לכם את היכולת הזאת, יש לכם את הידע המתמטי הזה, תשתמשו בו, ואני לא יכול להפסיק להסביר לכם כמה זה חשוב לקחת את הידע הזה ולהשתמש בו, ולא לפתור את זה בצורה טכנית, לעבר אגפי, נעלות בריבוע, כולם יודעים לעשות את זה, אבל מה שבאמת צריכים זה להסתכל על תרגיל, להסתכל על תרגיל לפני שמתחילים לפתור אותו, ואתם יודעים, להיאבק בעברת אגפי, נעלות בריבוע, לכפול, לחלק, פשוט להסתכל על תרגיל. ולזהות אולי לפני שכל הבלגן מתחיל, שפשוט אין לו פתרון. וזה מה שעשינו עכשיו. בדרך הארוכה יותר, אנחנו ניקח את השורש, אנחנו נבודד אותו לבד, אתם רואים, העברתי את השלוש אגף, אז השורש נמצא לבד באגף שמאל, אני אעלה בריבוע, אני אקבל כאן שהשורש נעלם, קיבלתי 2x ועוד 1, שווה ל-9, אני מעביר את האחד אגף, קיבלתי ש2x שווה ל-8, ואז בעצם x שווה ל-4. חמד וכיף, ואם אני קצת לא אשים לב או אני אשכח את הסיפור של הבדיקה, אני גם יכול להגיש את התשובה הזאת במבחן כתשובה, וזה פשוט תשובה שגויה, זה לא נכון, כי תסתכלו שאם אני אציב את זה במשוואה המקורית, שורש של 2 כפול 4 ועוד 1, במקום ה-x הצבתי 4, 2 כפול 4 ועוד 1 זה שורש של 9, שורש של 9 זה בעצם 3, 3 ועוד 3 זה 6, ו-6 לא שווה ל-0, ולכן עם כל הכבוד ל-4 הזה שקיבלנו כתשובה, התשובה הזאת פשוט לא נכונה. מאיפה היא הגיעה? היא הגיעה מהעלאה בחזקת 2. העליתי בחזקת 2 ובעצם קיבלתי פתרון שהוא לא מתאים לנו. אוקיי? אני שוב מזכיר לכם, מבודדים את השורש, מעלים בריבוע או בכל חזקה מתאימה אחרת, ובודקים אחרי זה את הפתרון על ידי הצבה במשוואה המקורית. אם קיבלנו שוויון, אז הפתרון תקף. אם לא קיבלנו שוויון, כמו במקרה הזה, הפתרון פשוט מתבטל. עוד דוגמה, תרגיל 3. קחו שנייה, התרגיל מתחיל מפה, תנסו לבד בלי להסתכל על כל שאר הפתרון, להבין אם אתם קודם כל מסוגלים לפתור את זה לבד בראש, ואם לא, לראות מה הפעולות שאתם רוצים לעשות כדי לפתור את המשוואה הזאת בעצמכם. אז בואו נפתור את זה בדרך הרגילה. אנחנו ניקח את x בריבוע מינוס 8 שורש x שווה ל-0, השורש שלי הוא לא מבודד, ולכן אני רוצה לבודד אותו. אני מעביר את זה אגף. x בריבוע שווה 8 שורש x. אחלה, אני מעלה בריבוע. אני אקבל ש-x ברביעית שווה 64, x, כי השורש x הפך להיות x. יש נטייה של תלמידים לחלק פה ב-x. לעולם לא. אנחנו לא יכולים לחלק ב-x כי אולי x שווה 0, ואז חילקנו ב-0. צריכים מאוד מאוד להיזהר עם זה. ולכן אני אעביר את ה-64x אגף פעם שנייה, הנה, x בריבוע מינוס 64x שווה ל-0, ואני אעזר בתכונות או בפעולה של פירוק לגורמים. מאוד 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 חשוב, פירוק לגורמים שלומדים בכיתה ט' הוא בעצם כלי בארגז הכלים שלכם, שהולך איתכם לאורך כל הדרך, עד י"ב ואחר כך גם באוניברסיטה. מאוד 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 חשוב ללמוד את זה ולתרגל את זה. אז הנה יש לי כאן משוואה, העברתי אגף, הוצאתי x גורם משותף, קיבלתי x בשלישית פחות 64. איזה מספר בעולם בחזקת 3 יהיה שווה 64? 4 זה המספר היחיד. 4 בחזקת 3 זה 64. ולכן אם המכפלה של x כפול הביטוי הזה שווה ל-0,
אז או ש-X שווה ל-0, או ש-X שווה ל-4. קיבלתי שני פתרונות. בשלב הזה אני עלול בטעות לחשוב שהתרגיל יסתיים, אבל התרגיל לא יסתיים, כי אני חייב לבדוק את הפתרונות האלה, ולראות אם הם פותרים את המשוואה המקורית. שימו לב שהעליתי כאן בריבוע, ואולי העלה בריבוע היא גרמה לפתרונות שהם פתרונות זרים. אתם זוכרים, המוקש השני שלנו. אז נציב המשוואה המקורית. אנחנו מציבים פעם אחת 0, ואנחנו מקבלים 0, ואנחנו אחרי זה מציבים פעם אחת 4, ואנחנו מקבלים ש-4 בריבוע, מינוס 8 שורש 4 שווה ל-0, 16 מינוס 16 שווה ל-0, 0 שווה ל-0. כלומר, גם הפתרון הראשון וגם הפתרון השני פותרים את המשוואה המקורית. ולכן שני הפתרונות האלה הם פתרונות תקפים. כלומר, למשוואה הזאת יש שני פתרונות. x שווה ל-0 ו-x שווה ל-4. פתרנו משוואה. בשלב הזה אני רוצה לעצור ולסכם. למדנו על משוואה אירציונלית. למדנו שמשוואה אירציונלית היא משוואה שמורכבת משורשים שמתחתם, מתחת לשורש, קיים נעלם מסוים. איך פותרים את זה? פשוט מעלים בריבוע. לפני שמעלים בריבוע צריכים להיזהר משני מוקשים. מוקש ראשון, צריכים לבודד את השורש. אם השורש לא יהיה מבודד, אנחנו בעצם נקבל מצב של נוסחת כפל מקוצר שהיא לא יעילה לנו כל כך. זה לא טעות, אבל זה גם לא יעיל, אנחנו בעצם לא נפטרים מהשורש. זה מיותר. ולכן אמרנו שאנחנו רוצים לבודד את השורש. השלב השני, זה לבדוק את התשובות שקיבלנו. אנחנו מקבלים תשובות, ולפעמים התשובות האלה הן לא מתאימות, מכיוון שביצענו פעולה של העלאה בריבוע, שיצרה לפעמים פתרונות שהן פתרונות זרים, פתרונות שלא מתאימים למשוואה המקורית. ולכן המוקש השני שלנו הוא קבלת פתרונות זרים, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נבדוק על ידי הצבא. אז תזכרו שני דברים, דבר ראשון, לבודד את השורש, דבר שני, להציב את הפתרונות במשוואה המקורית. זה הכל. במצגת שתתלווה לסרטון הזה, יהיו עוד כמה תרגילים שפתרתי לכם, ואתם תוכלו לראות את הפתרון שלהם עם הסבר מפורט. אני מאוד מאוד מקווה שהנושא ברור ומובן לכם, ואני מאוד מאוד מקווה שניפגש גם בהמשך. שיהיה לכם המון המון בהצלחה ולהתראות.